טוב, אז בואו איתי להראות לכם את הסקוושים שלי ושל אחותי, אבל בנוסף יש גם צמידים ולבוב. אוקיי, הנה, דבר ראשון, יש לי כזה פופיטים, יש לי גם כאלה, בנוסף, אבל אני לא מוכרת. אוקיי, יש לי גם מגירה כזאת, יש פה סקוושים גדולים, פה פופיטים, זה גם נחשב סקוושי, אתם רואים? ויש לי גם תות כזה חמודי, הנה, אותם אני הכי אוהבת, שזה הכי חמוד, וזה ספינה פופית, הנה, יש לי פה על הבובויים, קליפס זה לא קשור, אבל לא נורא. הנה יש לי גם פה צמידי גומילון, כמו שאמרתי. והנה יש לי גם חרוזים ופרסים. ויש לי פה גם קלפים מתחת לקרע. שכחתי להגיד לכם, תראו איזה חמוד זה. יש לי גם לבובו סטיץ'. עכשיו אני אראה לכם את הקופסה, וגם יש לי סוני אנג'ל, אחד שלי, אחד של אחותי. הנה הסוני אנג'ל שלי, ויצא לי את האננס, אני אראה לכם מי זה. אוי, אבל, הנה זה הוא. עכשיו בואו נראה לכם מה יצא לאחותי, הוא פה בקופסה, הפיל הזה. הנה אני אראה לכם אותו. רגע, הנה. פתחתי. הנה הוא. תראו איזה חמודי. הנה. עכשיו אני אכניס אותו. והנה הקופסה של על הבובו סטיץ'. יצא לי אותו. יצא לי, אני אראה לכם אותו. הנה הוא. תראו איזה חמוד. אוקיי,